לכל אחד יש גוף. אתם מכירים את הגוף שלכם? את כל האיברים? ולמה הם משמשים? היום נלמד על הגוף שלנו. מלמעלה עד למטה. מהראש עד הרגליים. נתחיל עם הראש. בראש יש פה, אף, עיניים, אוזניים, גבות. כל האיברים האלה נמצאים בפרצוף. ומה עוד יש לנו על הראש? שיער. הוא יכול להיות ארוך או קצר. בצבע שחור, חום, צהוב או אדום. גבות עוזרות לנו לשמור על העיניים מפני זיעה. עיניים איתן אנחנו יכולים לראות. יש הרבה דברים יפים לראות בעולם שלנו. אוזניים, האיבר שעוזר לנו לשמוע. שמעתם את זה? הם גם עוזרות לנו בשיווי משקל, שלא ניפול. אף, האיבר שעוזר לנו לנשום. אנחנו צריכים אוויר. הנה האף. רגע, זה לא אף של בן אדם. גם זה לא. הנה האף. רגע, תפסיק להכניס לשם אצבעות. זה לא משחק. הנה האף. שני החורים נקראים נחיריים. דרכם נכנס אוויר לגוף שלנו. עם האף אנחנו גם מריחים. ריחות נעימים כמו פרחים. או ריחות פחות נעימים. קחו אוויר, אנחנו ממשיכים. הפה. הפה מורכב משפתיים, שיניים ולשון. שפתיים. עוזרות לנו לשמור על האוכל בתוך הפה. וכמובן לחייך. שיניים. הן חותכות את האוכל שאנחנו אוכלים. וגם עוזרות לנו ללעוס אותו. הלשון, איתה אנחנו תואמים את האוכל, והיא גם עוזרת לנו בדיבור. אל תוציאו לשון, זה לא יפה. בפרצוף יש גם את המצח, שנמצא ממש מתחת לשיער. רגע ילד, לאן נעלמת? קוקו. ואת הסנטר שנמצא מתחת לפה. אנחנו נשענים איתו על הידיים. הצוואר. מחזיק את הראש ועוזר לו להסתובב. אתם מכירים חיה עם צוואר ארוך? ג'ירפה. מתחת לצוואר נמצא החזה. מתחתיו נמצאת הבטן. שם הולך כל האוכל שאתם אוכלים. תוכלו למצוא שם את הפופיק, או שהוא נקרא גם טבור. זה שם מצחיק. הגפיים שלנו נקראות ידיים ורגליים. הידיים מחוברות לגוף באמצעות הכתפיים. עם הידיים אנחנו מחזיקים דברים. או לתת יד למישהו. נוגעים בכל מיני חפצים. אנחנו יכולים לחבק. לשחק מסירות, לנגן,
וגם לכתוב. את הפעולות האלה אנחנו עושים עם כף היד. בכל כף יד יש 5 אצבעות. אתם יכולים לתת כיף, או לעשות לב. באמצע היד תמצאו את המרפק. איתם אנחנו יכולים לכופף את הידיים. רגליים מחזיקות את כל הגוף שלנו. איתן אנחנו זזים ממקום למקום. אנחנו יכולים ללכת, לקפוץ, לעלות מדרגות, לרוץ, או לשחות. באמצע הרגליים יש את הברכיים. איתן אנחנו יכולים לכופף את הרגליים. בחלק התחתון של הרגל יש את כפות הרגליים. בחלק הזה אנחנו נועלים את הנעליים. בכל כף רגל יש 5 אצבעות. הצלחנו להכיר את האיברים בגוף שלנו. בואו נראה אם אתם זוכרים. תגידו איתנו. אצבעות, יד, שיניים, רגליים, כתפיים, גבות, ברכיים, בטן, צוואר, מצח, פנטר, פה. כל הכבוד לכם, עשיתם עבודה יפה. בואו נשחק משחק להכיר את הגוף. כולם לגעת באף, כולם לפתוח את הפה ולנסות לשאוג כמו אריה, למחוא כפיים עם הידיים, להניד את הראש, תרימו את הכתפיים, לסגור עין אחת, שלא מצליח, אפשר עם היד. לקפוץ במקום עם הרגליים. תרימו את הידיים. כופפו את הברכיים. תיגעו באוזן אחת. תרימו את הגבות. תיגעו בסנטר, תשפשפו את הבטן, תשלבו את האצבעות, להניד את הראש. עכשיו תזיזו את כל הגוף, כל האיברים עם ריקוד.
מקווים שהצלחתם ללמוד את האיברים בגוף שלנו. אתם מוזמנים ללחוץ על הכפתור הלייק, ועוד ילדים יוכלו ללמוד על הגוף שלהם. תרשמו כמנוי ותוכלו להצטרף אלינו גם לטיול הבא. נתראה. ביי.